שלום, כאן הרב הנסתר על הגלוי, ארז השרוב, והיום, למה לבחור? ובכן, בתור ההתחלה, קולנו חייב לקבל ביטוי. אחרי שנכשלנו באודישנים לזמר במסכה, הכוכב הבא, הסופר בלי הכריכה והמשולש המרובע, קולנו עדיין חייב לפרוץ מגרוננו ולהישמע, ובימים בהם כולם מסובבים עם אוזניות מבטלות רעשים, מדובר במשימה קשה במיוחד. שנית, זאת חובתנו האזרחית. זכרו שאנחנו חיים בדמוקרטיה ייצוגית, הנקראת ככה כי מובטח שמי שייבחר ייצג את כל מה ששמנו עלינו. המילה דמוקרטיה, אגב, מורכבת משתי מילים דמו, שיר גולמי ששולחים לחברת התקליטים, וקרטיה, שהיא מדינה בחבל הבלקן. אגב, בבית התלוי לא מזכירים את החבל, ובטח שלא את הבלקון. והכי חשוב, אנו בוחרים כדי שנדע ממי להיות מאוכזבים בארבע השנים הקרובות. אם כי במקרה של ישראל מדובר בשמונה חודשים של אכזבה, מקסימום שנה עד הבחירות הבאות, כך שמובטח שנישאר עם מספיק אנרגיה אכזבתית להיות מאוכזבים כראוי מהילדים, מהעבודה, מחיי הנישואים ומהפרצוף שנשקף אלינו מהמראה בבוקר. חשבתי שתתבגר יפה ארז, חשבתי שתתבגר יפה. עד כאן דבר הרנל"ג להיום.